מה אתן לומדות? ביולוגיה מולקולרית. ומה אתן חושבות שאנשים יחשבו שאתן לומדות? פסיכולוגיה. מה אתה חושב שהן לומדות? אלו נראות לי מדעי הדשא, משהו כזה. ומה אתה לומד? אני הנדסת מכונות. ומה אתה חושב שאנשים יחשבו עליך? רפואה, משהו של חכמים. רתחות, אווירונאוטיקה, ומה אתם לומדים? כלכלה ומנהל, ומה אתם חושבים שאנשים יחשבו שאתם לומדים? פסיכולוגיה, בניין. הם לומדים מדמח, אני כלכלה מן העסקים. ומה אתה חושב שאנשים יחשבו שאתה לומד? נראה לי כלכלה מן העסקים. פסיכולוגיה. ומה את לומדת? מדעי רפואה. ומה את חושבת שאנשים יחשבו שאת לומדת? אדריכלות, עיצוב פנים. פסיכולוגיה. כלכלה. ומה אתן לומדות? הנדסת תעשייה וניהול. ומה אתן חושבות שאנשים יחשבו שאתן לומדות? מדעי מזג האוויר ואיכות. רק שתדעו לכם, היא מצטיינת, חבר'ה. מצטיינת פה. מצטיינת!